היי, תודה שהתעניינת בתפקיד פקח תנועה. בסרטון הקודם הבנת כבר מהו התפקיד של פקח תנועה. עכשיו אני אספר לך את כל התהליך המלא עד שתהפוך לפקח תנועה מוסמך. כדי להיות פקח תנועה צריך לקבל אישור ממשטרת ישראל. אנחנו נשלח את הפרטים שלך לבדיקת משטרה. מדובר בבדיקה פשוטה שהמשטרה מבצעת לגבי רקע תעבורתי ופלילי בסיסי. אז מה בעצם נבדק? המשטרה בודקת שאין למועמד בעיות חמורות מהעבר, כמו עבירות אלימות, סמים או ביטחון המדינה. היא גם מסתכלת על עבר תעבורתי, בעיקר אם היו עבירות חמורות או ריבוי קנסות בשנים האחרונות. בנוסף, בודקים שאין כרגע כתב אישום פעיל או פסילת רישיון. ואל דאגה, אנחנו מלווים אותך לאורך כל הדרך. תקבל מאיתנו עדכון מיד שמתקבלת תשובה. בזמן שפרטיך נבדקים במשטרת ישראל, נזמין אותך לפגישה עם נציגי משאבי האנוש והגיוס שלנו. להסביר פרטים חשובים ולעבור על הסכם העבודה. רוצה להצטרף אלינו? מעולה. כדי להפוך לפקח תנועה, המשטרה מחייבת לעבור קורס מקצועי. זהו קורס של 10 ימים, כ-80 שעות לימוד, מיום ראשון עד חמישי, בין 8 ל-4. ההכשרה כמובן במימון החברה, ואפילו תקבל תשלום על ההשתתפות. רק חשוב לדעת, הנוכחות בכל ימי הקורס היא חובה, ומהווה תנאי לסיום הקורס. אז מה קורה עכשיו? אם אתה בעניין ורוצה להתקדם, שלח לנו את הפרטים והמסמכים הנדרשים. מכאן אנחנו נמשיך לטפל בזה מול המשטרה, ונתאם את הפגישה בהמשך. בהצלחה, מקווים לראות אותך חלק מצוות הפקחים שלנו. מיד בסיום הסרטון, תוכל להיכנס ללינק בצ'אט ולמלא את הפרטים הנדרשים.